הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. חומה ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ככה חשוב לי ככה, לפני שנגיע לנושא של השיעור, חשוב לי ככה לשתף אתכם באיזה מה שככה עברתי היום. ברוך השם, בבוקר יצאתי עם הבת הגדולה שלי, יצאתי לכל היום הזה, אחרי ככה שזכינו ללמוד מהבוקר עד הצהריים, בצהריים יצאנו, ברוך השם הגענו לברית בחולון, השתבח שמו לעד, משפחת נחמני, הכניסו בן היום לבריתו של אברהם אבינו, לאחר מכן, השתבח שמו לעד, היה לנו אזכרה באור יהודה, ועוד כמה דברים בדרך והשיעור כאן. בדיוק דיברתי עם הבת שלי, זה היעד השישי שלי היום. עברתי בלוד, רחוב איילון 13. שם גר בחור בשם אברהם. אברהם בננו. אני אגיד לכם, זה הפך לי את כל היום. אני אומר לכם את האמת, אני לא מתבייש בשום דבר, לא שאני עובר, מה שאני עושה, מה שאני מדבר. זה הפך לי את כל היום. זה, איך אומרים בשפה שלנו, זה סיבב לי את כל המוח. אבישי, בן אדם סוס, בן אדם חזק, מה זה חזק? חזק, עוצמות. בן אדם של לב, בן אדם של... אני עולה עליו הביתה היום, הבן אדם שוכב במיטה על ארז דווי. בן אדם שהיה כולו... בלי סמים, בלי תמריצים, כל היום אדרנלין, רק לעשות ולעשות. עליתי אליו היום הביתה, קומה שנייה, דירה מספר 10. נכנסתי אליו הביתה, אמרו לי, הוא בחדר שינה, הבן אדם גמור במיטה, המחלה התפשטה לו בכל הגוף, גמרה את הבן אדם. העיניים לא אותם עיניים, הפנים, הגוף, הכל הצטמק. אתה מסתכל על בן אדם, אתה לא מזהה אותו. אני ניסיתי להיות חזק, אבל לא עמדתי בזה. אני בכיתי שאמרתי לאשתו, אני חילה, אני לא עומד בזה. אני יודע את המקום שלי, אני יודע את הנפש שלי, אני לא עומד בזה. אתה רואה אותו בשיעורים, בא, יושב, רבנו. איזה איש, איש של חסד אמיתי. אני רואה אותו ואני נזכר מה שאמר הבעל שם טוב, מה שכותב רבי יואל מסתמר. אומר שבדור האחרון הקדוש ברוך הוא כמו גנן. נכנס לגינה, את הרקובים, זורק.
את הטובים מוכר, אבל את המתוקים, את הטעימים, את המיוחדים לוקח לעצמו. נשבר לי הלב. אז הוא אמר לי, הרב, אני לא אחזיק הרבה זמן מעמד, אני יודע. תן חיבוק, בוא ניפרד. אני אמרתי לו, לא, אנחנו לא נפרדים, אברהם, אנחנו לא נפרדים. הוא אומר, אני לא אעמוד בזה, אני לא מרגיש את הגוף. אני עם ייסורים קשים, כבר 10 חודש. אני... אמרתי לו, אברהם, אתה... עם ישראל צריך אותך. הוא אומר, אני לא אעמוד בזה. אמרתי לו, תעמוד בזה. הוא אומר, אני לא אעמוד בזה, אני זהו, אני... אני יתום. אני בלי אבא, בלי אמא. לא נשאר לי שום דבר, הוא אומר לי. אבל דבר אחד, אף אחד לא ייקח ממני, הרב. אמרתי לו, מה, אברהם? הוא אומר, את המעטפות האלה, אף אחד לא ייקח ממני. הכין 2 מעטפות. עם שוברים. של אור שרד. ועוד מעדפה אמר לי, הרב, אני... את החסד, אף אחד לא ייקח ממני. 2 מעטפות היו על הבטן שלו. הבן אדם זרוע ימין, הכל מדמם, הכל דם. הבן אדם מבן בורת יוסף, סוס, ער אדם. צימוק. מרים את היד, היד לבנה, אין דם ביד. וכדי להזיז יד, הוא צריך להזיז את היד הזאת, להזיז אותה. העיניים זה לא אותם, עיניים דמעות שלא עוצרות. אני אומר לו, אברהם, מה עכשיו? אומר לי, הרב רונן, לקחו לי אבא שהייתי קטן, לקחו לי אמא, לקחו לי אחות. לקחו לי הרבה דברים שהייתי קטן. את השמחת חיים אף פעם לא לקחו לי. גם השמחת חיים עכשיו היא לקחה לי. בריאות היה לי, לקחו לי. הוא אומר, חג, כולם הולכים לחגוג ורק במשפחה שלי לא יהיה חג. כולם יעשו סדר ואני אין שום סדר. הוא אומר, אבא ואמא לקחו לי, עולם לקחו לי, הכל לקחו לי, דבר אחד אי אפשר לקחת לי. זה עד שאני אעצום את העיניים. אני רוצה לחלק מעטפות. אי אפשר היה לעצור את הדמעות, אני גם לוקח דברים כאלה, לא קל. והיה לי קשה. אני מבקש מחילה מהקהל. אני החזקתי את המעטפות וירדתי. נתתי לו נשיקה בראש. אמרתי, זהו, אנחנו נפרדים. אמרתי לו, לא, אנחנו לא נפרדים. מי שנפרד אומר להתראות. מי שנפרד אומר שלום. אני לא אומר לך להתראות, אני לא נפרד ממך. אתה תקום מכאן. אבל אתם יודעים מה? ירדתי במעלית והפסקתי לבכות. אמרתי, תראה איזה ייסורים בן אדם עובר. תראה מה זה, בן אדם אין לו חיים, זהו, אין חיים. הבן אדם גמור. אבל הוא לא מפסיק לחשוב על המעטפות, מי יאכל, מי לא יאכל בפסח. אני אומר, אנחנו, יש לנו כוחות. יש לנו ברוך השם, ואנחנו חשבנו ככה. יש לנו כסף בכיס.
יש לנו מסכורת יפה, מקבלים שכר יפה, מקבלים תמלוגים, יש לנו בריאות. אנחנו ככה חשבנו, מי בפסח יושב, מה יהיה לו לאכול? בשבילי זה היה לראות אדם גיבור, גיבור. לא משנה מה אני עובר, לא משנה אם אני אוכל או לא אוכל, לא משנה אם אני את החג הזה אעשה או לא. אבל אני רוצה שאנשים ישבו ויאכלו בחג הפסח. נכנסתי לאוטו, התקשרתי לקובי בן דוד, חצי שעה. היה לי ממש ממש קשה. אני רוצה להגיד לכם משהו שלא קשור לשיעור שהכנתי. ירושלים. אני לא יודע מה יש לכם, מה אין לכם. אני רק רוצה דבר אחד שתחשבו, למי אין, תתנו לו. למי אין, תעזרו לו. למי שאין, תתמכו בו. אל תשאירו אנשים לבד. אחד הדברים שהוא אמר לי, שפשוט כואב לי, שהוא אמר לי, אני כל היום פה בחדר הזה. אחד הדברים הכי קשים בעולם זה להישאר לבד. אל תשאירו אנשים לבד. כל עניין הפסח זה ביחד. כל עניין הפסח זה שולחן אחד, כל המשפחה. אל תשאירו אנשים לבד. אתם יודעים שיש מישהו שאין לו איפה לעשות את החג? תקראו לו אליכם. אתם יודעים שיש אנשים שהם בבית חולים, זקנים, לא יכולים לצאת מבית חולים. עשיתם את הליל הסדר במשפחה? צאו אליהם. שבו איתם. תחגגו איתם. הבן אדם הכי מסכן בעולם זה אדם שהוא חסר אונים. הבן אדם הכי מסכן בעולם זה אדם שאין לו עם מי לעשות חג ושבת. רק בחגים ושבתות אתה מגלה כמה אני מסכן. כל השבוע אתה עובד, אתה מעסיק את עצמך, אתה הולך לפה, נוסע לשם, עושה שם, נוסע לפה, עושה שם. אתה כל השבוע מעסיק את עצמך. שבת התנ"ך. שבת זו האמת. שבת זה כנגד העולם הבא, זה האמת של העולם. בשבת אתה נזכר עם מי אני. שבת אתה פתאום יושב ואתה אומר, מי נמצא איתי? בחג פתאום אתה נזכר, עם מי אני יושב? אז אתה יושב במשפחה שלך, ברוך השם. אתה יושב עם הילדים שלך, ברוך השם. אתה יודע כמה אנשים יושבים לבד בלי הילדים? כמה יש אנשים שהילדים עזבו אותם? שהם יושבים בחג מסכנים? כמו עריריים. אנחנו חשבנו על זה. אני לא אומר לך לך תחפש עכשיו רחוק בשדות זרים. תחפש בקרבה שלך, באזור שלך, מהקרובים שלך. תתחיל מאבא ואמא שלך. תתחיל מהילדים שלך, אחייניים שלך, בני דודים שלך. תתחיל מהחוג הקרוב. אני אהיה ביתך. תחשוב מה אני עכשיו אתן לו לעשות לבד את החג. עם מי הוא עושה את החג? מה יש לו בשולחן חג? הדבר הכי קשה בעולם זה להיות לבד. חג הפסח אומרת הגמרא בפסחים, למה בחג הפסח? לאחד את כל המשפחה. לשבת כולם בצוותא ביחד. כולם שרים, כולם שותים, כולם אוכלים, כולם מסבים. רבי יצחק, אמרה התורה שלא ברא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, אלא בשביל שיהיו קנישת אחדה. כך אומרת הגמרא. שיהיו כגוש, כקבוצה אחת. שרק ביחד אני אוהב אתכם. אני לא אוהב אתכם לחוד.
אני רוצה שבאמת, ממה שאני עברתי היום, שניקח מכאן מוסר השכל אחד לפחות לפני שאני אמשיך את השיעור למה שהכנתי. שמהיום והלאה, לא רק בפסח, לא רק בשבת, מהיום והלאה תקבלו על עצמכם. לא נשאיר אנשים לבד. לא נשאיר אנשים בודדים. קודם כל, עכשיו על הקרובים. אצל הקרובים שלך, כולם ביחד, תקדם הלאה, עד שתמצא מישהו בודד. או שתלך, תערך לו חברה, או שתזמין אותו אליך שיהיה לו חברה אצלך. אל תשאירו אנשים לבד. הדבר הקשה ביותר זה להיות לבד. יצאתי עכשיו משיעור באור יהודה. הייתי בהזכרה. יצא לי אבא אחד. אומר לי, הרב, אני יש לי ילדים גדולים. אף אחד מהילדים לא מכבד אותי, לא מדבר איתי. הנה, אני שבת. שבת הגדול. ליווה אותי לאוטו. שבת הגדול. איזה שבת הגדול? זה שבת הקטן, זה אני לבד. פסח, כל אחד עושה אצל עצמו. כל אחד עושה עם המשפחה. איפה? השאירו אותי לבד. מסכן, בכה לי. אל תשאירו אנשים לבד, ירושלים. ואם אתם יודעים שמישהו אין לו, תנו לו. מי שצריך עזרה, תעזרו לו. יש אנשים על ערש דווי, עדיין מחכים מעטפות. זה מה שאני רוצה לפחות ממה שדיברנו ככה בפתיח, על מה שחוויתי ועברתי היום, רציתי לשתף אתכם. שאולי מזה ניקח מוסר השכל לחיים שלנו. שני דברים. תדאגו למי שאין מי שידאג לו. תהיו עם מי שאין מי שיהיה איתו. תשלימו למי שחסר לו. ולא משנה מה אתם עוברים בחיים. דבר אחד אני מבקש מכם. תמיד תדאגו שיהיה מעטפות לתת. אומרת התורה הקדושה, מה ההבדל בין פסח לכל החגים? מה ההבדל בין פסח לכל החגים? אומרת הגמרא שבפסח הקדוש ברוך הוא מוציא את ישראל מהמצרים. פסח הקדוש ברוך הוא הוציא את ישראל ממצרים, מבית עבדים. אומרת הגמרא, מה ההבדל בין חג הפסח לכל החגים? מה ההבדל? חג הפסח זה חג של גאולה. זה חג שעם ישראל היה בעבדות, יצא לחירות. זה חג שעם ישראל... כל החג הזה, אני אמרתי את זה גם אתמול בשיעור בבאר שבע, כל החג הזה, תשימו לב, הרי בכל השנה חזיר אסור, וכבש מותר. בכל השנה החזיר הוא טמא, והכבש הוא כשר. כל המאכלים שתיקח, כל השנה או כשרים או טמאים, או אסורים או מותרים. אבל בחג הפסח, זה החג היחיד שעושה מאכל מאסור למותר, ממותר לאסור. פסח זה החג היחיד שלוקח דבר שמותר לאכילה ועושה אותו אסור. וזה, חג פסח עושה את הלחם אסור. חשבתם למה? הרי בכל החגים, מה שמותר, מותר, אסור, אסור. כל השנה, מה שמותר, מותר, אסור, אסור. חג הפסח לוקח מאכל שמותר, עושה אותו אסור. למה? רבי יצחק, מה התשובה? השמרים. השמרים עושים את הלחם מנופח, ואז הוא הופך. השמרים זה החמץ, הנפיחות זה החמץ, הוא הופך את הלחם לאסור. אבל למה? מי יכול לתת לי תשובה ככה יותר? השיעור זה גאווה. השיעור זה גאווה, אמת. שיעור שבעיסה זה הגאווה, זה מה שמנפח את העיסה. יפה מאוד. הלאה, אבל מה הקשר בין חג הפסח לבין זה שזה החג היחיד, וזה היום היחיד, זה השבוע היחיד, זה הפעם היחידה, שהחג הזה אין שבת שהופך את אוכל מאסור למותר. אין שבת שהופך את אוכל ממותר לאסור.
אין חג שעושה הפכים באוכל, פתאום מקשר, לא קשר. אבל יש חג, נקרא חג, חג הפסח, שבחג הזה הוא לוקח אוכל שכל השנה מותר, והופך אותו אסור. למה? חשבתם על זה פעם? לא חשבתם על זה. תחשבו אולי קצת ככה. ארי, חיים שלי, מה אתה אומר? מה הלב שלי? תחשב רגע. כל מה שמותר כל השנה, מותר כל השנה. גם בפסח הוא מותר. רק בפסח יש משהו שהקדוש ברוך הוא אוסר את מה שמותר כל השנה, וזה לחם. אסור לאכול לחם. אבל מצות כן. מי יכול להגיד לי? הרי פסח זה נקרא חג התשובה. זה החג הכי חזק לעשות בו תשובה. זה החג שבו אפשר לעשות תשובה גדולה מאוד. לחזור בתשובה אמיתית מאוד. הנה אתכם עוד רמז. למי שיש תשובה? ירושלים, תלמידי חכמים פה השתבח שמו לעד. אין תשובה, רבי יצחק, אין תשובה? טוב, אז תקשיבו, תקשיבו. אני אספר לכם משהו קטן. אספר לכם משהו קטן. בשנת פלוס מינוס 100 שנה אחורה, 1928 בערך, היה איזה איש מעבדה בכיר. הוא היה לו מעבדה, והוא היה כל היום מסתכל מולקולות, חיידקים, כל מיני, אני יודע, קוצים. זה היה העבודה שלו, היא היה איש מעבדה, היה איש, מדע וכימיקלים. ויום אחד אותו איש מדע וכימיקלים היה רעב, והוא היה שקוע בעבודה, היה איזה וירוסון קטן שהוא ניסה לפתור אותו במעבדה. והוא היה רעב, לפני 100 שנה לא היה טלפונים, גם לא היה ביפר, לא היה וואטסאפ, לא היה פייסבוק. אשתו עלתה אליו למעבדה, הביאה לו פרוסת לחם, בפנים איזה נקניק, ואמרה לו, בעלי, אני יודעת שזו השעה שלך לאכול, הנה כך תאכל, אני יודעת שאתה עסוק, אם לא באת סימן שאתה רעב, אתה עובד, הנה יש לך פה אוכל שלא תהיה רעב. דבר יפה. טוב, ובאותה שנה, ובאותם שנים, זה היה שנים של הרבה אנשים שמתו רק מסריטה, קיבלו סריטה, לא היה איך לטפל בזיהום שנכנס לגוף, אנשים מהזיהום מתו, כמו זבובים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל גם פה היום, במדינה שלנו, בכל מדינה, הרבה אנשים מתים רק מהזיהום של מה שהם הגיעו לבית חולים וקיבלו זיהום מתוך הבית חולים. זאת אומרת, הוא הגיע עם איזה כאב ראש, או לא יודע, מים, שבר, ועל הדרך נכנס בתוך הגוף שלו זיהום שהיה בתוך הבית חולים. עשרות אלפים כל שנה רק מזיהומים של בית חולים. ופעם לא היה אנטיביוטיקה. פעם בן אדם היה מקבל איזה שריטה, או איזשהו כאב שיש בו דם, שיניים. הפחד היה שלא יהיה מזוהם המקום הזה. אם יהיה מזוהם, ייכנס זיהום, זה יגמור את הבן אדם. זה היה אחד הסיבות למוות הכי גדולות שהיה בכדור, עד לפני 100 שנה. והוא ניסה, אתה יודע, לפתור את הבעיה הזאת, ולא לא הצליח. הוא היה ממש חכם, גאון, מדען, איש מדע וחרטה ברטה. הוא מרוב שהוא כל כך התעסק בזה, אבישי, הוא לא שם לב שהוא לא אכל אפילו. השאיר את הפרוסה ככה. חזר הביתה. אמר לי, אשתו שמי, אני רעב. הוא אומרת, לא הייתי חלה עבודה אוכל, למה לא אכלת? לא, איפה לא שמתי לב, אני הייתי עסוק כל היום בדד. במולקולות, בעינית. טוב,
טוב, חבל, זה בטח התקלקל וזה וזה. בבוקר הרגיש לא טוב, לא קם לעבודה. עובר יום, עובר יומיים, עובר שלושה, מרגיש לא טוב. אחרי 5 ימים, יצא מהבית רבי אייל, העוף שלי, הלך למעבדה שלו. במעבדה שלו, הוא לקח את הפרוסה, ראה שיש אליה עובש, ירקת, עובש, ואישה כזה, איך. לקח את הפרוסה, מהר תפס אותה, ככה מעל הצלוחיות והמולקולות וכל משהו זה, ראה ככה את הפרוסה, זרק בפח. טוב, חזר לעינית, איכשהו בא להסתכל בעינית, הרגיש לא טוב, סחרחורת. מה עשה? חזר הביתה. יום, יומיים, שלוש, הרגיש יותר טוב, חזר למעבדה. הוא בא למעבדה, רבי יצחק, בצלוחית, מה היה לו? היה לו את כל הבדיקות שהוא עשה כדי למצוא אולי איזושהי תרופה לווירוס הזה, לחיידק הזה, של כל מה שקורה עם הזיהומים. ופתאום הוא מסתכל והוא רואה שכל החיידקים האלה הבריאו. הכל פיקס. הוא מסתכל, הוא רואה חתיכת פיסה קטנה של הלחם עם העובש. והוא גילה שהעובש מרפא את החיידקים. היום זה נקרא פניצילין. מה זה פניצילין? זה אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה, מה היא מונעת? זיהומים. האנטיביוטיקה היום היא תרופה הכי, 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 הכי חשובה שיש בעולם הרפואה. 100 שנה כמעט יש תרופה בעולם שנקראת אנטיביוטיקה, פניצילין. מאיפה היא באה? מעובש. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו בוויקיפדיה, תראו בוויקיפדיה, תרשום בוויקיפדיה, פניצילין, אנטיביוטיקה. תראה איך הוא גילה את זה. מעובש. ואז הוא עשה תבליות ועוד תבליות ועוד זה. ואז, והיום אתה רואה שיש אנטיביוטיקות בלי סוף. אבל איזה מוסר השכל גדול יש פה. על מצה יש פניצילין. ראינו פעם על מצה עובש? אבישי, כפרה עליך, שפע מיטל, השתבח שמו לעד. אתה פעם מכרת מצות עם עובש? גם אם תרצה למכור מצות עם עובש, כפרה עליך, לא תוכל. כי מצה היא לא נהיית עם עובש. היא לא נרכבת. למה? כי מצה היא צדיקה. מצה אין לה שיעור. מצה אין לה גאווה. מצה אין לה התנפחות. מצה היא מותרת כל השנה. מצה היא תאורה תמיד. בעיקר בפסח, שזה הגאולה. עם ישראל ניגל בזכות צדיקים. אומר הקדוש ברוך הוא נכון, בזכות צדיקים. אבל עם ישראל מתרפא בזכות העובש של הלחם. אתה יודע מי זה העובש של הלחם? זה אלה הטמאים האלה, אלה המנופחים האלה, אלה הגפתנים האלה, אלה שחטאו, אלה שהיו בברים, בדיסקוטקים, אלה שהיו, מכרו, עשו, אלה שחוו את כל חוויות העולם, אלה שכבר היו, עם הנפיחות, עם הגאווה, אלה שעשו את כל התומה, אלה שהיו כמו הלחם, רק לסבוע, לסבוע. הלחם זה סובה. מה? תאכל מה שאתה רוצה. בלי לחם אתה עדיין רעב. תשאל אותי. לחם זה סובה. אתה רואה אנשים כבר רוצים לסבוע. אומר, אתה תראה אותם בסוף, אלה, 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 הלחם האלה, אלה, אלה, הנפוחים האלה. אלה, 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 האסורים האלה. אלה! אלה, אתה תראה אותם שאלה שחוזרים בתשובה, הם מרפים את כל החולים, את כל העולם. מהם עושים תרופה? מאיפה מביאים את הפניצילין? מאלה שהם חמץ. מאלה שהם חוו את כל החוויות בעולם. בא לך אחרי שהוא בוכה,
השם ממך לכולם, לי אולי מכל רבנו, אני יודעת מה אני אומרת לך, שתקי, ממך יצא, משיח יוצא ממך, שתקי, מה את מדברת? רבנו, אני אומרת לך, אני, אתה לא יודע איזה חוויות אני עברתי, אני אמרתי חוויות של החיים שאני אומרת לך, אני כתוב לי על המצח את האותיות של ה... כן, אתה יודע. איך את יודעת שכתוב לך? שמעתי איזה שיעור של הזוהר הקדוש, שמי שהיה עם גוי, אז כתוב לו על המצח את האותיות, זין ואב, נון, אי. אמרתי למך, יצא משיח. די, נו, רבנו, עזוב, מה, נו, זה... מה זאת אומרת, די, הבנתי, לא מאמינה לי? לא, כי אתה רוצה להרגיע אותי. מרגיע אותך עם ראיות. מה הראיות? רות המואביה הייתה גויה? הייתה גויה. יוצא מן המשיח? כן. רחב הזונה הייתה עם האותיות של המצח, שאתה אומר זה? הייתה? כן. מה יוצא מן הנביאים? מה את רוצה? איך זה קרה? חזרה בתשובה. רות הייתה גויה, חזרה בתשובה, יצא דוד המלך. זה לא היה עובש? רחב הייתה זונה, רשי במקום, כל מי שרצה לבוא עליה בא. זה לא עובש? חזרה בתשובה, נביאים יצאו מנה. זה לא עובש? משה רבנו לא גדל אצל עובש? גדל אצל בן, סליחה, אצל פרו. זה לא עובש? זה האמא של העובש. פרו! יצא משה רבנו, מבית פרו! הוא לא גדל אצל הרב עובדיה, הוא לא גדל אצל הרב קניאבסקי, גדל אצל פרושון, חצי מטר. יצא משה רבנו, זה לא מעובש. רחל אמנו מאיזה בית יצא? זה לא מעובש. מבסוט זה, אה? זה אבסור, זה ג'וקר של הבית כנסת, וואי, השתבר שם עולה, השתבר. האדמור, אה? צדיק, אבל צדיק. אומרת התורה, מהעובש עושים תרופה, ופה המקום ללמד אותך, שאתה יכול כל השנה להיות חמץ, אבל אם תגיע לפסח נקי ומוכן, אחרי שבדקת איפה אתה לא בסדר ושרפת אתה לא בסדר, אתה יכול להיכנס לפסח ולהיות הדבר המצא הכי קדושה. מי שמחר לכם סיפורים שאין לך סיכוי, שאין לך חלק לעולם הבא, אתה תמה מתומה, אתה פסול, אתה גמור, השם לא אוהב אותך, השם לא רוצה אותך, אם לא תעשה תיקון בשבע אלף, אם לא תעשה תיקון ב-15,000 לפני מע"מ, אם לא תעשה עוד תיקון ועוד תיקון ופדיון, אתה חייב פדיון! הנפש שלך גמורה, אתה חייב פדיון, היית עם אשת איש! ומה עם יום אחרי? אכפת לך איפה הוא, מה הוא? העיקר לקחת את ה-15,000, יחר דדן. יא עבריין. שקרן. מגלומן. אתה רוצה לתקן אותו, תלמד אותו איזה אבון הוא עשה שילך יתוודע עליו. תלמד אותו כמה חמור האבון שיתחרט עליו. תצעק לו איזה אבון הוא עשה שלא יחזור עליו. ושילמד אחרים לא לעשות אותו. אין תיקון גדול בעולם מזה. שום תיקון של כל הבאבות, של כל החרטות, של כל העבריינים, עם הפאות והזקנים. שום תיקון לא יעזור לו כמו התיקון של התשובה. את זה כתב עוד לפני כל החרטה של הדור. את זה כתבה התורה. נביאים כתובים, זוהר הקדוש, תנאים, אמוראים. את זה כתב רבנו בחיה בן פקודה בחובת הלבבות. את זה כתב רבנו יונה בשערי תשובה. שהתיקון הכי גדול לנשמה זה וידוי חרטה, קבלה לעתיד. להגיד, אבא, אני לא אעשה את זה יותר. איך עשיתי? אני מתחרט. אבא, אני לא מתבייש. איך עשיתי את זה לך? איך אני לא מתבייש? אני כל כך מתחרט שככה עשיתי, אבא. אני יותר לא אעשה את זה. וכל מי שאני אראה או ישמע שהוא עושה את זה, אני אמנע ממנו לעשות. אבא, אני אלחם על זה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הופך להיות, אתה העובש. אתה עוד תרפא אנשים, אתה. איך אומרת התורה? אין חכם כבעל ניסיון. הלחם שהוא יצא עכשיו, מהמאפייה. חם, חם. גם אתה בדיאטה, ברבק של הדיאטה, ואתה רק נוגע בה שהיא חמה עם ההדים, הלכה הדיאטה.
אבל היא יצאה עכשיו מהמאפייה. אתה ישר אוכל אותה. היא עוד לא התנסתה. מתי היא מתנסה? שעוזבים אותה, שזורקים אותה, שלא מתייחסים אליה, שם אותה בצד, שהיא מבודדת, היא לא אכילה. היא התחילה לעלות עובש. התחילה לתיירקת. אבל יש לה ניסיון. היא יודעת לרפא. היא יודעת שמתנפחים, מעלים עובש. שמתגאים, בסוף נופלים. והעובש שלה יכול לרפא אחרים. אין דבר יותר רוב אצל השם יתברך מתשובה. שפסח זה חג התשובה, רבי יצחק. פסח זה הזדמנות לעשות תשובה. פסח זה לדעת, אני כל החיים שלי הייתי חמץ. ואני כזה חמץ, כזה עובש, אני כבר ירקת, ירקת. אני כבר יחס, אני כבר... יש ריח לא טוב ממני. אבל אתה יכול לרפות את כל החיידקים. אתה אנטיביוטיקה של העולם, אתה. אתה התרופה הכי טובה לעולם. אומרת הגמרא, ריש לקיש, היה ראש השודדים. הפך להיות אמורה שריפה בני אדם. עשה טוב לעולם. יש קודש קודשים. אומרת התורה, צא ולמד. שכל גדולי העולם, גדולי התורה, שנקראים עד היום על שמם. אדם אתה קורא על שמם. אברהם, יעקב, יצחק, רחל, רחלי, שרה, שרית. אומר, צא ולמד שהם יצאו מהעובש. הם יצאו מהעובש. מאיפה יצא רבקה? מאיפה יצא רבקה? לבן הארמי זה לא עובש? זה לא ירקת? זה לא חמץ? יוצא ממנו רבקה. כמו בנט. ואללה, לבן היה צדיק ליד בנט, מה אתה מדבר? זה מבסוט, זה מבסוט. זה אתה עושה לו ככה, אתה אומר לו א', הוא צוחק, ב', הוא על הרצפה, יש דבר שאומר לו. נראה לי פה בהר חומה אנשים לא עוזבים, למה? רק בגלל שהם רואים אותו מבסוטים, אה? זה פסח. זה פסח. לתת לכל אחד ואחד כאן לדעת. לא משנה כמה העלית העובש. לא משנה כמה אתה היית יבש. לא משנה כמה היית זרוק. לא משנה כמה אתה היית מסכנה שנים. לא משנה כמה לא התייחסו אליך והשפילו אותך וביזו אותך. לא משנה כמה כבר אלבנת מרוב החולי והצער. תזכרי ממך יכול לצאת הדבר הכי טוב בעולם. הדבר הכי קשר בעולם, המצא. את יכולה לרפא אנשים. איך אמר לי פעם פסיכולוג? יש פסיכולוג טוב ויש פסיכולוג לא טוב. אתה לא מה אתה אומר, יש דבר כזה, אומר לו, אין. כולם פסיכולוגים טובים, כולם שומעים, נותנים אותם תשובות. אמרתי לו, אז איך אתה אומר שיש פסיכולוג זה לא טוב, פסיכולוג לא טוב, איך אתה אומר? הוא אומר, כי בפסיכולוג אנחנו יודעים מי טוב ומי לא טוב. איך? הוא אומר, כי פסיכולוג שעבר את מה שהפציינט עובר, הוא הפסיכולוג הכי טוב. שמעתם? שמעת? הוא אומר, פסיכולוג מהלימוד, הוא יכול לעזור לך ממה שהוא למד. אבל הפסיכולוג הכי טוב, זה פסיכולוג שעל בשרו עבר את מה שעבר. ושאתה בא אליו ואתה עברת את מה שהוא עבר, אם הוא עבר, והוא עבר, גם אותך הוא יעביר. אתה רואה אדם שעבר בחיים, מה לא עבר? תלאות בבית, עם האישה, עם הילדים, עם החברים, עם אנשים, בגדו בו, רבם דקרו, דקרו אותו, מה לא עשו לו? הוא אומר, לך מיד, קח מנו עצה. למה מנו עצה?
כי הוא עבר את כל הפגיעות, הוא עבר את כל העובש, הוא זרקו אותו כמו את הלחם, שרפו אותו, ביישו אותו, לא נגעו בו, הוא העלה העובש, הוא הסריח, זלזלו בו. לא יודע לך, זה אחד כזה יכול לרפא אותך בעצה טובה. לכן אומרת התורה, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. הוא כל החיים היה מצא. הוא יבוא לך מהמצא שלו. מצא, הוא מצא. הוא יש לו את השבוע שלו. מצא. שבוע, זהו. לא, לא, לא. הוא מתוך שנה שבוע. מצא, הוא לא אומר, מצא. הוא הכל צודיק. חוסי. יו, יו. הוא לא עבר חמץ, הוא לא יודע. תבוא עכשיו איזה צדיק בדור, תגיד לו, רבנו, שמע, יש לי מחלה, אני מכור לבקבוק. איזה בקבוק, איזה מכור. יגיד לך, בסדר, אז תשתה תירוש. הוא לא יודע, אתה מדבר איתו. אתה אומר, נגיד לו, שמע, רבנו, יש לי מחלה, אני, רבנו, אני, איזה רבנו, אני, הוא מצא. הוא לא מעלה עובש. הוא חוסין, הוא צדיק, הוא... אומר את התורה, אתה רוצה ללמוד? לך לאלה שהיו עם העובש. הם התרופה הכי טובה. הוא אנטיביוטיקה של העולם. למה? הוא עבר. עבר עליו. הוא יודע להעביר לך. באיזה מקום בעולם היה סדום ועמורה? אייל כפרה עליך, איפה היה רבי אייל סדום ועמורה, איפה היה? איפה היה סדום ועמורה? באמא שלכם, אתם גרים פה במדי בארץ, אתם לא יודעים איפה היה המן, איפה זה? סדום ועמורה? מה, איך אתה יודע שזה בעמלך? זה היה כידורים. אה? זה היה כידורים. אבישה, איפה זה סדום ועמורה במפה של המדינה? של העולם. תראה, אני אסמן לי נקודה, רבותיי, אנחנו לא גוגל, מפס, אבל שמו לי נקודה במפה של כל העולם, איפה היה סדום ועמורה, בסדר? אמריקה, רוסיה, אוקראינה, בישראל, איפה בישראל? אפשר? ליד ים המלח. ליד ים המלח? דרום ישראל. במקום הכי נמוך. איפה זה המקום הכי נמוך? אין פה חולק ועורר. סדום ועמורה, היו המעשים של סדום ועמורה המעשים הכי נמוכים בעולם. לכן הקדוש ברוך הוא הביא את סדום ועמורה שתהיה המקום הכי נמוך בעולם. אתה נוסע לכיוון ים המלח, מה אתה רואה שכתוב לך? המקום הכי נמוך. לא יודע כמה, מינוס כפרה, לא נכנסתי למספרים. אבל כתוב לך המקום הכי נמוך בעולם, נכון? נכון. איפה זה? בים המלח? ים המלח... יש בו חיים או אין בו חיים? אין חיים. איך אין חיים? מה, אין דגים בים המלח? אין. יש שרינג, יאללה. זה בא לשם על מוכן, באמא. יאללה, זה זורק דג, ממליך, זה אני אומר לך, זה ג'וקר זה. יש דגים בים המלח? לא. אין דגים בים המלח. איך זה נקרא? ים המוות. ים המוות. אומר המדרש, ים המלח נמצא במקום הכי נמוך בעולם. כי היו בו את המעשים הכי נמוכים בעולם. אומר אבל גדולי הרפואה, כשאדם צריך רפואה שולחים אותו לאן? לים המלח. איך זה, אבישי? ים המלח. ואם אתה עוד תנועה כזאת, אני אקבל פה את כיף, מה יש לך הזה? זה לא רגוע הזה, תנו לו משהו ככה להתעסק איתו. ים המלח זה המקום הכי נמוך בעולם! איזה מטוח. אה? הטוני? אלא כפרה עליך, אתה... אני אנמיך את הטונים? נגביה את הטונים? אוי, יש טובה עכשיו אולי.
ים המלח זה המקום הכי נמוך בעולם. היו בו את המעשים הכי נמוכים בעולם. זה היה בו את הדברים הכי שפלים בעולם. אבל אבישי, היום המקום הזה, אחרי שעשה תשובה, למה עשה תשובה? סדום ועמורה נחרבה. אדם שעשה הרבה חטאים ושרף אותם, מה קרה בסדום ועמורה? הקדוש ברוך הוא הפיל אש מן השמיים. מה זה אש מן השמיים? שרף את סדום ועמורה. לכן האדמה בסדום ועמורה היא אדמה מתה. לא צומח בה שום דבר חוץ מהסבים שוטים. אין בה כלום. אבל בגלל שהיא שרפה את כל ההבונות שלה, היא מסוגלת לרפא. רואים לזה מחלת אור, פטרי, ואם אנחנו נוציאו מהשיעור פה דוקטורים היום, משתבר שיעור, מדענים, פרופסורים, דוקטורים. כן, כן, כן. אז אני רוצה להגיד לך שלא רק למחלת אור פריצות טרדיס, אני רוצה להגיד לך שים המלח מרפא אנשים גם בריאים. למה? כי מי המלח, הם פותחים את כל מיני של האור, של האדם, ולא צריך כזה להראות לך, אני לא בקיא בזה כפרה לך. פצעים. פצעים. אוי, רבי אייל. ידע לך, זה השתבח שמון, עד, השתבח שמון, מה ההפך, ידע לך, זה כמו הליווי בפילרמוניה, השתבח שמון, עד. אה? צדיק, מה? איי, תראה מה זה ים המלח. הכי נמוך, אין בו חיים, אבל יכול לרפא. כל האבות שלנו, כל ההמשכיות של עם ישראל, יוצאת מאנשים שבאו מעובש. משה רבנו בא מבית של עובש, גדל אצל העובש. האמהות באו מהעובש, אברהם אבינו. מי היה אבא שלו? עובש גדול, תרח. אומרת הגמרא, למה שמו תרח? משום שהיה מטריח את הקדוש ברוך הוא. היה תרחה להשם יתברך. זה לא עובש? יוצא אברהם אבינו. רבי מאיר בעל הנס גדול? רבי מאיר בעל הנס גדול? יוצא מעובש. נירו קיסר. רבי עקיבא גדול? רבי עקיבא, עקיבא בן גרים. עובש. גויים זה כשר או תמה? תמה. תמה זה עובש. אבל מהם יוצא המצה. מהם יוצאת התרופה. שאתם רואים בעל תשובה, תאריכו אותו. שאתם רואים בן תורה, תאריכו אותו. שאתם רואים שאישה חזרה בתשובה, תאריכו אותה. ממנה יוצאים תרופות בעולם. ממנה יוצא אור לעולם. כשאני רואה אדם חוזר בתשובה, אז יש כאלה מזלזלים בו. שכח מה הוא היה, שכח מאיפה הוא בא, שכח מה הוא עשה, שכח, אני לא שוכח לו. כי אתה גם עובש לא כמוך. היית מת להיות עובש. אתה רכוב, אתה עגבניה רכובה, אתה. אדם שחזר בתשובה, זה הופך להיות אנטיביוטיקה. אדם שחזר בתשובה ומחזיר בתשובה, זה הופך לרפא את העולם. זה הרופא הכי טוב. לכן שאתם רואים, אתם רואים אנשים שהיו בגדר חמץ, והפכו את עצמם להיות כשרים. אך, תאריכו אותם. כי מהם יוצאת הגאולה. חג הפסח מסמל על בעלי תשובה. חג הפסח מעיד על בעלי תשובה. כי חג הפסח זה חג החירות, חג הגאולה. זה יציאה מגלות. אדם שאותי אצלנו מהחמץ, מהלהתנפח, מהשמרים, מהלצאת, מהבילויים, מהלבלות, מהלהתבלות, מלהתבלט. הוא יצא מכל זה. הוא יצא מכל זה. הוא יצא מהגלות. נכנס לחירות שזה תשובה. חג הפסח זה בשבילך. חג הפסח זה עליך. אומר רבי נחמן, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות,
אך, אך, כמה, כמה על פסח יש שם. כמה על פסח יש בליקוטי ההלכות של רבי נתן. כמה פסח הוא מביא. אומר, פסח זה, זה אור גדול, אור גדול, זה, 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 זה רוחני גדול. זה, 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 זה עדות לבעלי תשובה שהם יגאלו. הם יביאו גאולה. אומר, מה העובדה? דוד המלך. מי יביא גאולה? משיח בן? דוד. דוד ממי יצא? רות, רות מה הייתה? מואביה. מואביה זה גוי או... גוי, גוי זה עובש? ממנו יצא משיח. אתה רואה בן אדם חוזר בתשובה, תעריך אותו. אתה רואה בן אדם הולך פתאום עכשיו, דורש דרשות. תרים לו, תרים אותו, תתמוך בו. למה? הוא בא עם ניסיון חיים. הוא בא עם הרבה עובש. הוא בא עם מלא מלא צער. הוא בא עם מלא מלא עצבות. הוא בא עם מלא ניסיון. הוא בא עם מלא עבירות. הוא בא עם מלא עם ארגזים. והארגזים האלה הפכו למתנות. בעל תשובה שחוזר בתשובה, עבירותיו הפכו למצוותיו. הטעויות שעשה הפכו למתנות שלו. למה? כי הוא עזב אותה. בשנת 1928 גילו איך לרפא אנשים מלא למות. איך לרפא אנשים מזיהומים. שלא ימותו מזיהום. פעם היו מפחדים, אבי אישה, היו מפחדים לקבל שריטה. שריטה, מה? תקירה, היו מפחדים לקבל למה? ייכנס לתוך האור, לתוך הדם, ייכנס הזיהום, מתפשט, נגמר הסיפור. היו קורטים איברים, היו מתים אנשים. חיפשו לזה תרופות שנים על גבי שנים, נטלי צדיקה. שנים על גבי שנים. איפה? איפה מצאו את זה בסוף? בלי כוונה. במקרה, אין מקרה. בעובש של הלחם. והלחם בפסח הוא חמץ. נר הקדוש ברוך הוא, אבל העובש הזה מרפא. תחזור בתשובה. תחזור בתשובה. ותוכל לרפא גם את עצמך וגם את האחר. זה ממלא אותנו פסח. פסח מלמד אותנו איך להפוך מחמץ למצה. איך לקחת את הלחם, לשרוף אותו ולהיות מצה. היום תראה מה זה, נלחמים במדינה שלנו. רוצים להכניס לבתי החולים את החמץ. אם היה אצל המוסלמים דבר כזה שנקרא חמץ, ומישהו רק היה מהז להגיד להכניס לבתי חולים שלהם את החמץ, היום המדינה הייתה עולה באש. יש להם כבוד לתורה שלהם. ושלנו התורה שלנו תורת אמת. תורה מהקדוש ברוך הוא. משה קיבל תורה מסיני ומסרה. משנה באבות ככה מתחילה. רומסים את התורה שלנו בתורה אנשים שותקים. למה? כי איזה נשנשן אחד, אה? איזה, אה? החליט שאין בעיה עם חמץ בפסח. חיה ותן לחיות. ימח שמו ויאבד זכרו מעל פני אדמה של ניצן הורוביץ אמן. ימח שמו. זה לא יהודי. זה לא יהודי, לא יהודי. ימח שמו ויאבד זכרו. הוא זה שאחראי על הבריאות במדינה, לכן אנחנו נראים כמו שנראים. לא בריאים בכלל. רבי יצחק, אנחנו הבנו את השיעור הזה? כל השיעור הזה כדי להראות לכולכם הוכחה אחת מהתורה. לא משנה מה עברת. לא משנה מה עברת. לא משנה שכבר נהיית עובש.
לא משנה כבר שהתייבשת, לא משנה כבר כמה סבלת, שרוף את זה ותהפוך להיות כשר. ובזכות העובד שהיה לך, שהפכת להיות כשר, עכשיו תוכל לרפות אחרים. אבל קודם כל תרפא את עצמך. יושבת פה גברת, אישה, שאני מאוד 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 חשובה לי בעיקר אני. היא באה אליי לפני פחות משנה, וסיפרה לי כמה עובש עובר עליה. כמה היא יבשה. כמה היא פשולה את החיים. כמה זרקו אותה אבישי. לא התייחסו אליה. בעטו בה. זלזלו בה. היא באה אליי כבר לבנה. עם עובש בעיניים. עם עובש בלב. אומרת לי, הרב, אני כבר, אם לא הילדים, אני הייתי רוצה ללכת מכאן. אני כבר לא יכולה פה. איך דמעות היו לה בעיניי. אני ראיתי פיתה עם עובש, אבל עובש מסריח. אתה רואה בן אדם שכבר ניגל מעצמו מהחיים שלו. אמרתי לה שתי משפטים. ברוך השם, היא לקחה את העובש. היא לקחה את כל מה שהיה רקוב. היא החליטה לשים באש. היא ריפתה את הלב שלה. היא ריפתה את העיניים שלה. היא ריפתה קצת קצת את השמחת חיים שלה. ואם מישהו מחר ירצה עצה טובה, אני מציע לו שיפנה אליה. אתה יודע למה? כי עובש, שהוא הופך לקשר, הוא האנטיביוטיקה שתרפא כל חולי בחיים. כל אדם שמרגיש זיהום, מרגיש מזוהם, מרגיש שאני... לך לעובש. לך לבעלי הניסיון. לאלה שעברו. אין חכם כבעל ניסיון. לכן משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים. מה אתה הולך לנבבות? מה אתה הולך למי שרואה מחר? רואה מחרתיים מה יהיה. רואה עוד שנה, רואה עליך. תקן אותך, עזב אותך. חרת, הוא לא רואה כלום. לך לזקנים. מי זה הזקנים? אומרת הגמרא, הזקן היה יכול להיות אדם בן 40, 30. מי זה זקן? זקן במעשים. זקן בניסיון. עבר חיים. אני לפעמים עובר דברים אבישי עם עצמי, בחיים שלי. אני לא שואל את הקדוש ברוך הוא למה. אף פעם. אף פעם לא שואל את השם למה. הנה הבת שלי פה, נהיה לי את השיחות יומיומיות. אני אומר לה, אני אף פעם לא שואל את עצמי את השם למה. אף פעם. אף פעם, אין לי למה להשם. אין למה. קשה או יעבור. אנחנו לא, אנחנו כואב, לוקחים דברים ללב. אבל עובר. אנחנו לא חלשי דעת. עוברים דברים בחיים. אבל זה עובר. אני אומר לבת שלי תמיד, סופיה שתדעי. תזכרי את זה. כל החיים שלך. אם הקדוש ברוך הוא העביר אותי את זה, זה כי הוא רוצה שאני אבין את מי שבא אליי עם הבעיה הזו. אם הקדוש ברוך הוא הביא לי את הניסיון הזה, זה כדי שאני לא אתן לו יצא מהספרים. אתן לו יצא מהחיים. כי יצא מהחיים זה הרבה יותר מהספרים. כי הספרים נכתבו מהחיים. אני אומר לקדוש ברוך הוא, למה עשית לי את זה? אני אומר, רבא, זה כואב לי, אבל יש סיבה שזה כואב לי. אבא, זה קשה לי, אבל יש סיבה שזה קשה לי. אני עכשיו מדבר איתכם, ופה מולי, אני בלי משקפיים, אני לא רואה כל כך טוב. אבל ככה, זיהיתי ילדה, אם אני לא טועה, בת 17. הם שתי אחיות שבאות אליי קבוע לשיעורים, שכל פעם שאני רואה אותם נכנס לאוטו ובוכה. גם עכשיו הן בוכות. אני רוצה להגיד לך, אבישי, זה ילדות טובות. תראו איזה עולם הפוך נהיינו. יש פה שתי בנות, אחיות, שכל כך רוצות את אבא שלהם, והוא לא רוצה אותם.
כל כך אוהבות את אבא שלהן, כל כך מתגעגעות אליו, כל כך אוהבות אותו, רוצות אותו, ולא מתייחס אליהם. אפילו בפעם האחרונה שהייתי בירושלים, שבוע שעבר ביום ראשון, אז סיפרה לי אחת מהם שלא רק שהוא לא עונה לנו, לא רק שהוא לא מגיב לנו, הוא גם חסם אותנו. מסכנה הבכתה ואמרה לי, הרב, מה אני עושה עם זה? אמרתי לה, תקשיבי לי. אני כל שבוע שבועיים בירושלים אני רואה אותך. וכל שבוע שבועיים שאני רואה אותך בירושלים, אני רוצה להגיד לך כל פעם מחדש. ילדה טובה כמוך. אוהבת את אבא. הוא רוצה את אבא. שהוא לא רוצה אותך, הוא הפסיד אותך. אנשים בעולם לא יודעים להעריך טוב. מתי הם מעריכים? שהם מאבדים. את ילדה טובה. את צדיקה. את באה לשיעורים, מתחזקת. את היום רוצה לקיים את הכיבוד הורים על 100. אבא שלך עזב לא רוצה אותך? הלך? חי את החיים שלך, דואג לעצמו? כן. ואת בכל זאת רוצה אותו? כן. בכל זאת אוהבת אותו? כן. התגעגעת אליו? מאוד. מנסה לתקשר איתו כל הזמן. הוא לא רוצה, לא. למה את בוכה? כי כואב לי, אני מבין שכואב לך. אבל יודעת למי אמור לחוב? לאבא שלך. שילדה טובה כמוך הוא לא רוצה. הילדה הזאת עוברת הרבה עובש. הילדה הזאת, כל פעם שאני רואה אותה, היא בוכה כל פעם מחדש. העובש הזה לא עוזב אותה. כמו סקנה מלבינה, יבשה, זרקו אותה. אבל זאת הילדה הזאת, עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, עוד ארבע. זה תהיה האנטיביוטיקה הכי גדולה לכל בת ישראל שאתה רואה תתייעץ איתה. ביחסים בין הורים לילדים, ילדים להורים. נכון, עובש לא אוכלים. אבל עובש מרפא. איך אומרים בחוץ? מה שלא יהרוג אותך, יחשל אותך. לא צריך להישבר. לא צריך להישבר, לא צריך להרים ידיים. לזרוק את עצמך, להתאבד. לא. צריך לקחת את הכאב, להבין מאיפה הוא בא, לעבור אותו, לשרוף אותו, להתחזק ממנו, ולדעת אם עברתי אותו, זה כדי שאני אדע לעבור ולהעביר אחרים. בסדר? זה השיעור. הר חומה. כולם עוברים קשיים, רבי יצחק. כולם עוברים פה עובש. כולם עוברים פה אלבנה. כולם עוברים פה קשיים. כל מה שאנחנו עוברים זה כדי לעזור לאחרים. להבין את האחרים. כדי שנחזור בתשובה. כי אנחנו נהיה בכזה מקום, במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים, לא עומדים שם. זרוק מצה. יא מדען. זרוק מצה. המצה הייתה מרפא? לא. למה? כי המצה לא עושה עובש. מצה צדיקה. מלידה. אוי ואבוי, 18 דקות, מחמיצה? לא, זהו, נגמר. לא הספיקה להחמיץ. הוא לא החמיץ. כל היום, מעתה ועד עולם, צדיק יסוד עולם. כל היום, הוא רק קדושה ותארה. יש לו את התפקיד שלו. אתה רוצה לרפא את אחרים? אתה רוצה להצליח לרפא? כנראה שעבר את העובש. תתחזקו. תתחזקו מהשיעור הזה. כי זה החג שמעיד עלינו. שאפשר להפוך להיות מחמץ למצה. זה החג שמעיד עלינו. אני לוקח את המותר, הופך אותו לאסור. זהו, אני אוסר לך אותו. תעשה תשובה. מאום כדליבה, אנשי המאף שלך. ותראה איך תהפוך את האופש לאנטיביוטיקה. את האופש לאנטיביוטיקה. תתחיל לרפא אחרים. היום אחד הדוקטורים הכי בכירים בארץ, לא יודע אם הוא דוקטור, אני לא יודע אם הוא, לא יודע אם הוא מוסמך. הוא עולה אלפים, הוא מוציא חרדות מאנשים.
אני לא יכול להגיד לכם פה, ככה אני הבנתי מאנשים, הוא מספר אחד בלהוציא חרדה מאנשים. אמרתי למי שתגיד, איך הוא הגיע לזה? הוא אומר לי, הוא היה החרדתי הכי גדול. הוא היה עם חרדות עד שהצליח לעבור אותם, בזכות מה שהוא עבר הוא מבין כל אדם חרדתי. הרבנים הכי גדולים של ישראל, זה מי שהיו שם ובאו לשם. למה אומרת הגמרא, הולך שמך מסוף העולם ועד סופו. אומר, תראה מאיפה באת, מבית גויים באת. והפכת להיות זה שעושה את היהודים יהודים. על מי זה נאמר? לרבי עקיבא. שמך הולך מסוף העולם ועד סופו. למה סוף העולם ועד סופו? אתה באת מגויים, הכי רחוק. תראה לאן הגעת, כל התורה יוצאת ממך. עובש. אבל העובש הזה נרפא. תחזקו מהשיעור הזה. למי שלא כל כך הבין ממה, כשאתה חוזר בתשובה, תבין איזו עוצמה אתה. אתה אנטיביוטיקה. אתה מתחיל להחזיר בתשובה, אתה כבר, אתה דוקטור מומחה לכל ה... אתה רואה בעלי תשובה, תאריך אותם. אתה עובר קושי, לא סתם אתה עובר. כל אחד ייקח את השיעור הזה לאן שהוא רוצה. ואני מקווה שבשיעור הזה הבנתם מה המטרה של העובש. למה עברנו את מה שעברנו? כדי לרפא. כמה שהתחזקנו בשניים. רבי אייל הצדיק שלי, נטלי אשתך הצדיקה, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. ייתן לכם הקדוש ברוך הוא כמו הלב הגדול והטוב שלכם, שבמשך שבועיים שתמים, שתי שיעורים, זיקיתם את ירושלים, השתבח שמו לעד. עיר הקודש. עיר הקודש. נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו בעזרת השם. שבעזרת השם נראה בבנייה בקרוב. שבעזרת השם נשמח בבניין, נשמח בגאולה כולם ביחד. בית המקדש. בעזרת השם, ובעיקר אלה שהיו עובש. שרפו, תחזרו בתשובה. זה זמן תשובה. פסח זמן תשובה. תצעקו לקדוש ברוך הוא, אבא תחזיר אותי אליך. אבא תשיב אותי אליך. אבא אני רוצה אותך. אבא אני לא יכול בלעדיך. אבא אני בלעדיך אני סתם, אני כבר לא אבא, אני חייב אותך, תצעקו אליו. תסתכלו על חצי כוס מלאה, על מה שיש. מה שעברתם, תסתכלו תמיד. מה, איך התחלנו את השיעור? לא משנה מה אתם עוברים. תמיד תיזכרו בתור אלה שלקחו מעטפות וחלקו. השיעור הזה כולו מוקדש לאח של נטלי. מה השם שלו? אייל בן מרינה, שבעזרת השם נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים. וגם היום זה יום פטירתו של אחיין שלנו, אורן בן אנג'לה אנג'לינה, אח של אמינה. היה לה אח אחד, ולפני 4 שנים הלך מדום לב. אח, קהל קדוש, שמרו אחד על השני, שמרו על הביחד. תעזרו אחד לשני, תתמכו אחד בשני. תשלימו אחד לשני, תאריכו אחד את השני, במיוחד תאריכו את מי שעבר קשיים, ותמכו בו, תתמכו בו, בסוף הוא גם יתמוך בכם, הוא יתמוך גם באחרים. אתה מרים אחד, האחד הזה יכול להרים 100. 100 האלה שהוא הרים, זה 100 שלך, כי אתה הרמת את האחד הזה. תאריכו, קחו את השיעור הזה לכיוונים. אני לפעמים שאני שומע שיעורי תורה של רבנים בכל כל הלשון, מבוגרים, בני 80, 90, אני שומע איזה חלק של 10 דקות, אני עושה ממנו שיעור. הוא הביא שיעור שעה, אני מהשעה שהוא מדבר, אני עושה פה עוד חלק, אני עושה מזה שיעורים. גם מהשיעור שלי, דיברנו פה על הרבה נושאים, משהו, קחו מהשיעור הזה, מה שקשור אליך, תעשה ממנו איזה שיעור, תבנה ממנו משהו. קח ממנו את התכלית של השיעור. להעריך את העובש. בסדר. לדעת של העובש יש מטרה. מסקנה, להם עם העובש לא זורקים. עם מסקנות כאלה, מי צריך מצות? קהל קדוש, ג'רוזלם, השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. לפני שנצא, 3 דברים. קודם כל התחזקנו קצת, השתבח שמולד.
אני מודה למזמיני הערב, לאימא של נטלי, שבעזרת השם יהיה לה בשורות טובות, ישועות ונחמות, שיעריכו אותה איפה שהיא נמצאת. ואם לא מעריכים את הטוב, לא צריך לעשות רע, להמשיך לעשות טוב. אלה שעושים רע, בסוף יהיה להם רע. איך אמרתי למישהו? הוא לא מעריך את הטוב שלי? מה, אני אהיה רע כמור? הוא על הרע בסוף ישלם. למה שגם אני ישלם? אני אמשיך לעשות טוב, אולי לא איתו. אני אמשיך לעשות טוב. הוא לא מעריך את הטוב, הוא עושה רע, הוא על הרע ישלם. אני אמשיך לעשות טוב. כי על הרע בסוף שלמים, למה שגם אני ישלם? להמשיך לעשות טוב. שם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול להזמין שיעור תורה לכל עיר שצופה בבית, או פה, לירושלים, ב-052-977-1033. מי שרוצה להזמין אתכם מספר עכשיו, תרשמו, או שדברו פה עם רבי אברהם, הוא סוגר את השיעורים. מי שרוצה להזמין שיעור, המספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי שוב נהיה בירושלים, אפשר לקבל הודעות, עדכונים, בטלפון 050-63-222-63. שמרו את המספר בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. דבר שלישי ואחרון, מי שרוצה את הספר האמא והבן, על הסיפור עם האמא והעין, השתבח שמו לעד, היום, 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 ברוך השם, אורן אליהו, מנווה ימין, איש מתוק ומיוחד, ככה, הזמין כמות גדולה של ספרים שאמר לי, ילד שאין לו הרב, אין לו, הספר הזה, ממני, במתנה תן לו. כמות של כמה מאות ספרים, לילדים שבאמת אין להם, ורוצים להבין מה זה אמא בחיים. אין להם, יבוא יגיד לך, רבנו, אין לי, תן להם, זה ממני. אז השתבח שמו לעד, זכינו לאנשים טובים, שיודעים להעריך זיכוי הרבים. קהל קדוש, מי שרוצה בבית להזמין את הספר, 050-90-80-989. מי שיושב פה ורוצה לרכוש את הספר, יכול לבוא איתי לאוטו, ובעזרת השם אני אתן לו שם את הספר באהבה גדולה. בעזרת השם יתברך. קהל קדוש ירושלים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן. ברוך תהיה צדיק שלנו. השם יברך אותך. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי אייל, איזה כיף, איזה כיף, נטלי צדיקה, איזה כיף שהזמנתם אותנו לעוד שיעור בירושלים, שהשקעתם את זמנכם, את ממונכם, את הכוח שלכם, בתורה ולא בדברים בטלים. אני ממש מודה לכם. ירבו כמוכם ויש כמוכם, וירבו כמוכם בישראל תמיד, אמן. קהל קדוש, אני אוהב אתכם, שיהיה חג שמח. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזה קוצרל. ולפיכך בא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. הגדיר תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד. וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה, זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שהיא